אבי, כן. אתה יכול לתת לנו ככה איזה משפט מהדחליל, משפט מדף ידק, משפט מהצבועים ממלך אוקיי, האריות? אוקיי. נתחיל עם הצבוע, מה קורה לכם חבר'ה? נעבור לדחליל, דורותי, תתפסי אותי, אני נופל. והמלך בבר, אני האבא של המלך בבר, אבל מי שאני הכי אוהב זה... היי, וואטסאפ, כאן, דף ידק, כנסו לי לתחת בסיבובים. אתה יודע שאני גוזר את זה ומעלה, אמרת פה מילה שאני לא יכול להשתמש בה עכשיו. אז תמחק. איזה ביפ כזה בעריכה. יעשה ביפ, כן, יעשה ביפ. יסמין, לפני השלישי... אין לי הרבה, כאילו אין לי פרזות, אבל דווקא בא לי לשיר את הצ'יפמקס, כי הצ'יפמקס... חבורה של שובבים, כי הצ'יפמקס, אלווין, דטה, סיימון, ותיאודור, טה-טה-טה-טה-טה-טה, משהו כזה. המשפט של מרי ג'יין. מרי ג'יין. מישהו פה כתב, יש משפט שאומר, מזל טוב נמר, זכית בכל הקופה. מי צריכה להגיד את זה? זה מה שמרי ג'יין אמרה. מי זה את נמר? לא חייבת את זה, תגידי מה שאת רוצה. מי זה נמר? היא ככה שמרת, טייגר. אוקיי. מזל טוב, נמר. זכית בכל הקופה. זה דומה? תמועה. ומשהו של רוג, יש לך כזה? רוג. טוב. תגידו לי משפט להגיד. תכתבו משפט של רוג. משהו עם רמי, עם גמבית, מה היא תגיד? לא יודע, תכתבו, מה? לא יודע, מה שאת רוצה, הם לא כותבים בינתיים. אני מקווה שאתם חושבים על תסריט, מה? רוג אתה בעצם, מה היה הסופר על שלה? היא שאהבה כוחות מאנשים. אהה. זהו, לא זכרתי את זה. וואו, אין לי... טוב, לא קריטי אם אין לך רוג. תכף נחזור אם מישהו יכתוב בצ'אט. רגע, אז סופרמן שלנו הלך. סופרמן תמיד נמצא איתכם, אני לרגע לא אעזוב אתכם, אני כל הזמן פה. נמצא איתי פה גם סמי הקבאי מפונטי פנדי, שמאוד מאוד אשמח להגיד לכם שלום, אני מקווה שאתם בטוב ואין שריפות באזור שלכם. אם יש בעיה תקראו לי, אני פה, זה מוז'ו שושו, באמת לעזאזל. רלף האורס מאוד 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 אשמח גם כן לעזור בכל רגע שצריך, וגם איזושהי דמות כזאת, אני אפילו לא זוכר מי. רגע, עכשיו בטמן? בטמן, בבקשה. אני מציע לכם לא להתעסק איתי יותר מדי, כי אני לא אוהב את ההומור הזה. זה בטמן. וגולגולת וג'ונה ג'יימסון? טוב, גולגולת זה היה מבטא גרמני, והוא היה הסביר, הוא היה מדען ש... וג'ייסון אני הכי אוהב. ג'ייסון זה היה זה, אתם תלכו עכשיו ותביאו לי את... אני רוצה לראות שאתם כותבים כתבה כמו שצריך, ולא כבולים העיניים. זה היה ג'ייסון. מעולה. תכף החיבור ביניכם. ג'וקר, פלאש? אני לא וירטואוז כאלה שאני יכול להביא אותה על המקום. אני רק רוצה להגיד שכל החיים שלי בדיבוב, תמיד רציתי לדבב איזה אחד שמדבר במבטא יידיש כזה, זקן. אין יותר אנשים כאלה, וזה היה החלום שלי. כל פעם הייתי מנסה להשחיל את הדמות הזאת לאיזה סרט, לאיזה סדרה. ואף אחד לא רואה. זה מה שאני רוצה לומר לכם, אתה חושב שאתה חכמולוג? אני אראה לך מה זה חכמולוג. ותן לנו את זה בג'וקריות. אני אעשה את הצחוק שלו, כי באמת. אוקיי? גדול. מדבק.